שלום צלמות וצלמים, נמצא איתי שוב נדב כהן יונתן, יושב ראש ארגון הצלמים בישראל. מה שלומך נדב? אחלה. אנחנו נדבר היום על נושא שהוא מאוד מאוד חשוב, וזה על הכרה של הציוד שלכם ושליטה בחוברות ההוראה של הציוד שלכם. ובעצם מה שהנושא של נדב יעלה בפנינו היום הוא את הצורך שלנו להכיר את הציוד שלנו טוב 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 לפני שאנחנו יוצאים לעבוד איתו. על מה בעצם מדובר נדב? מדובר על משהו בסך הכל מאוד מאוד בסיסי, שהמשהו הבסיסי הזה בעצם מבקש מאיתנו או נדרש מאיתנו כצלמים מקצועיים שיוצאים לעבוד ולהתפרנס מצילום, לדעת להכיר את הציוד שלנו על בוריו מה שנקרא, ובעצם באמת להכיר כל פיפס, כל פונקציה, כל כפתור בציוד שלנו. אוקיי, אז להכיר את הציוד, נושא מאוד מאוד חשוב, ותכף תראו עד כמה, זה לא סתם נושא, זה נושא שהוא באמת באמת מאוד חשוב, וגם אני וגם נדב רואים את זה ביום יום במפגשים שלנו עם צלמים, אז בואו נלמוד להכיר את הציוד שלנו, הנה מתחילים. אז נדב, אתה בעצם אומר שכדאי שנכיר את הציוד שלנו, ואני לגמרי מסכים איתך, והסיבה היא ברורה, אנחנו יוצאים לעבודה, אסור לנו לעשות פדיחות, נקודה, זהו. אין תירוצים יותר, הגענו לעבודה. מכאן, איך אומר הצלם המעולה לזיו קורן, עננים בקיטבג, הטלפים במסטינג, לא עובד, את התמונה צריך לספק. לייצר. אז חבר'ה, תקשיבו טוב לדברים האלה. מה נדב? אז קודם כל, לכל צלם יש ציוד כזה או אחר, ומה שהוא אמור לעשות בעצם ברגע שהוא קיבל את הציוד, שהוא רכש את הציוד, זה קודם כל לדעת לתפעל אותו, שזה אומר באמת להכיר כל כפתור או לעבור על כל הציורים שיש, אם זה על הגוף של המצלמה או על דברים כאלה או אחרים, ולבצע דבר מאוד פשוט שלא הרבה צלמים לצערי עושים, לקרוא את חוברת הוראות. יש ראשי פרקים אולי שהם יהיו טיפה יותר מוכרים, שאפשר אולי קצת לדפדף אותם בצורה יותר מהירה, ויש דברים קצת יותר נישתיים שלא בהכרח מכירים אותם. או שיטה נוספת, אתם פשוט יכולים להיכנס לתפריט, לעבור פונקציה פונקציה ולחשוב האם אתם יודעים מה היא עושה או לא, או אם אתם לא יודעים מה היא עושה. אם אתם לא יודעים מה היא עושה, תגשו לחוברת הוראות ותבינו בעצם מה יש לכם, איזה כלי, מה היכולות של אותו כלי שנמצא ברשותכם. אוקיי, בהחלט שווה לקרוא את חוברות ההוראות, יש שם הרבה דברים שמסתתרים לפעמים שאנחנו אפילו לא מודעים שהמצלמה שלנו מסוגלת לעשות, וזה כבר דיברנו על זה בסרטון הקודם, יכול להיות שבחרתם את המצלמה הלא נכונה, אבל בהחלט כדאי לכם להכיר את מה שאתם הולכים לעבוד איתו. מה עוד נדב לגבי העניין הזה? דבר נוסף, אני מציע לכם, תראו, אני לא יודע אם כל צלם מסוגל לזכור בעל פה את כל חוברת ההוראות, גם אם הוא התאמץ וביצע באמת את התהליך הזה של הקריאה של החוברת, ובעצם להבין מה הפונקציות של אותו ציוד. מה שכן אפשר לעשות, זה פשוט לקחת לצילומים, כחלק מהציוד את חוברות ההוראה האלו. ומהי הסיבה? בסופו של יום המצבים, לא משנה כמה אתם מכירים את הציוד שלכם, במצבים שבהם תתעקעו, אני מקווה שלא, ותצטרכו, לא יודע, מספיק שתקבלו איזושהי הודעת שגיאה מהציוד שלכם, או לחלופין איזושהי פונקציה שתצטרכו ואתם לא תדעו אם היא קיימת במצלמה או איך לבצע אותה, בסופו של יום אתם תצטרכו לקבל את המידע הזה בזמן השטח. אז יכול להיות שעברתם לחוברת הוראות ואתם לא זוכים, כל מה שנשאר לעשות זה לקחת את אותה חוברת הוראות איתכם ולפתוח אותה ולחפש את אותה תשובה on location. לשמחתנו אין צורך פיזי היום בהכרח להיסחב עם החוברת כחוברת כנייר. הכל באינטרנט, יש אותה כקבצי PDF, אתם יכולים בהחלט לשים לכם אותם באימייל, אתם יכולים לשים אותה בענן, כל אחד והאופן שלו, ופשוט אחרי זה לגשת את זה מכל טלפון נייד ולחפש את השאלה בזמן הצילומים. גם אם לא קראתם את כל החוברת, אז כמו שנדב אומר, קחו אותה איתכם. זה לא בושה ללכת רגע הצידה ולהסתכל בחוברת. לזה, דווקא לזה אני קורא מקצוענות. חוסר מקצוענות היא לא לדעת, להמשיך לעשות כאילו אני יודע ולעשות איזה פדיחה בגלל זה. אנחנו יכולים להסכים על זה, נדב? לחלוטין. מעולה, אז חבר'ה, תכירו את הציוד שלכם. אנחנו הולך להכיר את שלנו עוד יותר טוב. נדב, תודה רבה. תודה לך. שמחתי. חברים יקרים, אנחנו ניפגש בסרטים הבאים, ביחד עם נדב, ועד אז חברים, רק טוב.